טוב. שלום לטלי, שכך ביקשה, טלי בקוף בסוף. אנחנו ממש שמחים ומתרגשים. התכנסנו כאן כדי לעטוף ולחבק ולחזק ולהתחזק. ובעיקר להיות יחד. כי התואר הזה של רני, להיות החטוף האחרון, יש מי שיגיד, טוב, היו הרבה, זה עבר. נשאר אחרון. ולנו חשוב להגיד שזה שהוא אחרון הוא לא לבד. וזה שהוא אחרון, אתם לא לבד. ואת לא לבד. וכולנו פה ביחד אוחזים בתקווה ובתפילה ובאמונה וברצון הגדול שאתם תזכו להיות ביחד. אז רק אני אגיד שתי מילים לעלות. אחד שאני מתאר לעצמי שאת שמעת את ההברקה הזאת, ולי נודע רק עכשיו, שם המשפחה וילי, שמזכיר לנו את הגביל שכותבים עליו את ספר התורה. ורני, שם מלא בשמחה. וכשחושבים על רני גבילי, חושבים על שמחת תורה. אז אנחנו, מתוך המשבר הגדול של שמחת תורה, של רני גבילי, אנחנו נאחזים בתורה ובאמונה, ומצפים להרבה שמחה, ולפדויי השם שישובו. ולצורך כך התכנסנו ממש עכשיו. ועוד מילה אחת. כל שבוע אנחנו פותחים בתפילה, כל ראש חודש אנחנו פותחים גם בתפילה, ולפעמים בשביל שהתפילה תיפתח והלבבות ייפתחו, אז יש לנו שיר פותח לתפילה. אז כשיש אירוע גדול והלבבות עכשיו ממש פתוחים, אנחנו רוצים לפתוח עוד יותר. אז אנחנו מקדישים לך שיר, שני שירים, מקדישים לך ומקדישים לעצמנו, ואני מבקש מכולם להצטרף. השיר הראשון, שהבנות של ההרכב של מוזיקה ינגנו עכשיו, זה שיר של אמא. מנעי קולך מבכי. זה מה שלימדונו על רחל אימנו, זה מה שאנחנו מאחלים לך, ושעינייך יתמלאו בדמעות של שמחה. ואחרי שהשיר הזה, והבנות מוזמנות להצטרף, אז נעמוד כולנו בשיר של תפילה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ששערי שמיים יפתח, והאוצר הטוב שלך גם הוא יהיה איתנו, ואז נסיים אותך לתורה. ועלות בבקשה.
ציפיתי האמת לראות כזה מקום גדול, אתם יודעים, אני באה מבאר שבע, מביתר, ואצלנו זה הכל כזה יותר קטן, אבל וואו, והבנתי שאתם רק חלק מכל האולפנה. אז כן, קוראים לי טלי גבילי, אני אמו הגאה של רן גבילי, שוטר יס"מ שבטח בשלושה חודשים האחרונים הפך להיות די מוכר. אני אומרת שאני גאה, ואני עומדת פה באמת עם הגאה, כי רני בעצם יצא להילחם, להגן על המדינה כשהוא פצוע, הוא כתב גבורה, אנחנו תכף נראה את זה בתמונות, אבל רגע, אני צריכה להסתכל גם וגם עכשיו. לפני שאני אספר את כל הסיפור, אתם בטח רואים את התמונה שכתוב רני מגן הלאומי, את הכינוי הזה הוא קיבל בעצם גם מגיא מדר וגם מהקיבוץ, כי בעצם החטיפה שלו נעשתה מאזור קיבוץ הלאומי. אבל לפני זה, בואו נספר לכם קצת על רני. בואו נגדיר מי זה הילד הזה, שאני כל כך גאה בו, לא רק אני, גם האבא שלו והאחים שלו. רני בעצם היה גאה להיות יהודי, ציוני, היה גאה ללבוש מדים, גאה גם בשירות הסדיר שלו וגם בשירות של המשטרה. מי שהכיר אותו הבין שהוא באמת ילד שנותן המון כוח לכל מיני אוכלוסיות חלשות, ילדים חלשים, יש המון סיפורים שאנחנו התוודענו אל הסיפורים האלה בתקופה האחרונה. תראיתי כאילו שאני אהב נורא את האחיינים שלנו, והיה לו קטע, בגלל שהוא היה ילד מאוד חזק, בגובה של 1.90 מטר, תקלטו כאילו איזה בחור גדול, אבל היה נורא רך, ומה שהיה חשוב לו בעצם זה להציל ילדים חלשים. הוא באמת לקח המון ילדים שהיו בשכבה שלו, ופשוט נתן להם כוח, הרים אותם מבחינה חברתית, נתן להם להבין שבעצם הם לא שקופים. הוא חיבר את כל הקהילה, את כל הכיתה שלו לעניין הזה. אבל הוא באמת אהב ילדים, נורא אהב לתת להם, הוא היה אחיין שקנה הכי הרבה מתנות. איך אומר הבן הבכור שלי אומרי, רני, אתה פראייר, רני, קונה להם יותר מדי דברים. אבל הוא באמת אהב את כולם. זה החברים שלו, כאילו פה בתמונה, מה שאתם רואים שכתוב כאן, אגב, המצגת היא לא שלי, המצגת של בעלי, ויש לו מצגת שמותאמת, אז אנחנו... מה שאתם רואים שכתוב כאן זה הודעה של אחד החברים שכתב בפייסבוק, שהוא מדבר על רני. אוקיי, אז זהו. אתם רואים? מזהים אותו? מזהים אותם? עם הכובע, הקסקט, תופס את הדגל. כן, יש הרבה תמונות שהוא נראה שונה. מאוד היה חשוב לו הקטע הציוני. הקטע של להיות ישראלי זה הדבר שהכי היה חשוב לו. תבינו שהוא השתחרר מהצבא, הוא עלה על מדים והלך לרעיון עבודה למשטרה במקום לנסוע לטייל. כי באמת היה חשוב לו להמשיך את הדרך ובאמת להגן על המדינה ולהיות חדור מחשבה שהוא באמת עושה את הדברים ברמה של שליחות. פעם הוא אמר לי, אמא, את יודעת למה אני שוטר? לא בגלל שאני רוצה להיות עשיר, אלא בגלל שאני חושב שזה סוג של ייעוד. אני חושב שזה סוג של שליחות. הוא לא נסע לטייל, הוא היה אמור לטייל עם שירה, הבת שלי הקטנה, במרץ 24, לדרום אמריקה, ל3 שבועות שהוא קיבל חופש מהמשטרה, אבל זה לא קרה. הוא תמיד... תעביר לי רגע את התמונה, יש לי סיפור. תעביר לי את התמונה קודמת? אתם רואים את הבחורה על כיסא גלגלים? אני אספר לכם סיפור שאני אחבר אתכם קצת לדמות של רני. הילדה הזו למדה איתו בכיתה, ובגיל 12 היה לה בת מצווה. אבל באותו יום הייתה בת מצווה של ילדה אחרת מהשכבה. גם מקובלת, ילדה שמאוד מאוד אהבו אותה, ושנורא הייתה כזו חברתית. וכל הבנות החליטו ללכת לבת מצווה שלה. וכשהוא הבין שאף אחד לא מגיע אליה,
פשוט אסף את כל הבנים בשכבה, ממש ככה, הכריח אותם את כולם להגיע לבת מצווה של הילדה הזו. וזה לא משהו שאנחנו יודעים מרני, שמענו על זה, אבל זה היה נורא נורא בקטנה. אבא של הילדה הזאת הגיע לנו ממש אחרי 7 באוקטובר, וממש בדמעות סיפר לנו שרני נמצא כל יום הולדת של הילדה הזאת, כל יום הולדת על השולחן, זאת אומרת, תמיד מדברים עליו, כי הוא פשוט העצים אותה ונתן לה המון המון כוח, אבל זה היה מהסיפור הקודם, פשוט ראיתי את התמונה שלה. זהו, לפני הצבא הוא גם עשה מכינה, הוא הגיע למכינה של ארזי הגליל. ארז הגליל זו מכינה שמשלבת בעצם גם את הקטע של הדרוזים והיהודים. היה נורא חשוב לנסות להבין גם את הסיטואציה האחרת. זו מכינה שמשלבת בעצם, כמו שאומרים דו-קיום. הוא ממש הלך, הוא למד שם ערבית, היה להם מכינה מאוד מאוד קשוחה. כאלה שנקחו אותם לכל מיני מסעות עם תמר ושקית קמח לכמה ימים, והם היו צריכים לשרוד אותם. אף פעם לא הבנתי את הקטע הזה בתור אימא. מה עובר לכם בראש? כאילו, למה להציק לעצמכם? אבל כנראה זה באמת משהו שהוא כל כך הרגיש כוח. זהו, אחרי שהוא סיים את המכינה, הוא התגייס לגולני, גדוד 12, מסייעת 12, סוסי אמפרט, כמו שאומרים. שמה, שתבינו, הוא עשה הכל כדי להגיע לגולני. באמת, זה היה מבחינתו הדבר הכי חשוב שיכול להיות בעולם. הוא היה הכי גאה, כשהוא חוזר מהצבא. הדבר הראשון שעושים חיילים זה בעצם ללכת הביתה, להוריד את המדים, לאכול משהו ללכת לישון, נכון? כאילו זה כזה. הוא היה מגיע הביתה, נותן לי נשיקה, דופק איזשהו משהו קטן לאכול, והולך לתיכון. הוא מספר לחברים שלו כאילו כמה צריך ללכת לצבא, וכמה צריך לשרת, וכמה זה חשוב. הוא היה הולך עם פסון ועם גאווה מאוד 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 גדולה, כדי לרצות ולהסביר להם איך הם. פה בשלב הראשון, איך שהוא התגייס, בגלל הגודל שלו והגובה שלו, הוא היה מגיס אחד שיש לו איזשהו רובה מאוד מאוד גדול. אל תשאלו אותי, אני לא כל כך פגיעה בזה, אבל בטח יש פה כאלה. ומה שקרה לו זה... רגע. הוא הגיע לטירונות של גולני, והיה קורס של... זה מעניין אותך? כן, כל הסיפור. היה קורס של נמר זה איזשהו סוג של טנק שמורידים לו את הצריח, לא את הצריח, לא משנה. לא, זה לא משנה. ומי שנהג בעצם עשה תאונה, פשוט התדרדר עם הרכב. מה שאתם רואים פה בתמונה זה ממש 5 דקות לפני שרני נפצע. העדף של הטנק פשוט גרם לו ליפול, הוא שבר את עצם הירך, זו התמונה השנייה. תעבירי. הוא בעצם שבר את עצם הירך, בעצם כאילו אחת הקשות כאילו שיש. וכשהוא יצא מהטנק, הוא יצא לרגליים, וממש התקרב כאילו לאנשים, ואמר להם, תקשיבו, נפצעתי, נראה לי נקעתי את הרגל, אבל שברתי את האף בטוח. הוא יצא מהטנק, מהרכב הזה, הביאו אמבולנס, ואז הוא מתקשר אלינו ואומר לנו, הלו, ואבא שלו, כל פעם שהוא שומר את ההלו הזה, הוא נפצע לנו בכל כיוון אפשרי, בכל גיל ותמיד. הבנו שקרה משהו, ואז הוא אמר, כן, נראה לי נקעתי את הרגל ופצעתי ושברתי את האף, אני מובא לסורוקה, ומסתבר שהיה לו שבר עצום, שבר עצום, הוא שבר את עצם הירך, 16 סנטימטר של פלטינות ו12 מסמרים. הרופא יצא מהחדר ניתוח ואמר לנו, תקשיבו טוב טוב, אין מצב שהוא חוזר לקרבי, אנחנו יודעים שהוא מורעל, אנחנו יודעים שהוא ממש רוצה, אבל הוא לא יהיה יותר קרבי, כי השיקום לוקח לפחות 1.5 שנה. וכשרני התעורר מהניתוח, הוא הסתכל לנו בעיניים, ואמר לה, נתח, תקשיב טוב טוב אתה.
אני תוך 4 חודשים חוזר לאותו מקום שהפסקתי. והרופא הסתכל עליו, מסתכל עלינו, ואומר על בית. ובאמת, לפי הפרוטוקול הוא היה צריך לעבור שיקום של 1.5 שנה, אבל רן החליט שהוא כל יום הולך לטפל בעצמו, לעשות פיזיותרפיות. כל יום, במשך 8 שעות, אותה מונית שמגיעה, לוקחת אותו ומחזירה אותו. הוא הכריח אותם גם להביא איזשהו מכשיר אליו הביתה, ואחרי 4 חודשים הוא פשוט חזר לגולני. לא רק שהוא חזר לגולני, הוא גם עשה מסע מקוטע, של 75 קילומטר אחרי הפציעה. אתם יודעים למה? כי המשפט הכי חזק של רני תמיד היה הכל בראש. אם אני רוצה משהו ואני מחליט שאני רוצה להשיג אותו, אין מצב שאני לא אשיג אותו. אין דבר כזה, זה לא יקרה. הוא פשוט הציב לעצמו איזשהו יעד מסוים, הוא החליט שהוא חוזר, כי הוא רצה לשרת את המדינה, וזה באמת היה חלום שלו. וזה מה שקרה. הוא עבר את המסע הזה בצורה הכי טובה שיוכל להיות, תראו את הפרצוף שלו, הגאה והשמח. וזהו, שם הוא השתחרר. לא משנה שהוא נפצע לנו עוד הרבה פעמים. פעם נפתח לו הראש, פעם נפתח לו את הסנטר. עברנו, אבל הוא תמיד היה הכי גאה. בגלל הפציעה שלו, הוא רצה להיות קצין בגולני, אבל בגלל הפציעה שלו אי אפשר היה לעשות את זה, כי באמת לא נשאר לו פזם. אז חבר טוב אמר, עזוב אותך מהצבא, אם הצבא לא רוצה אותך בתור קצין, בוא למשטרה, אנחנו בטוחים שאנחנו נשמח לקבל אותך. הוא באמת עלה על מדים, כמו שאמרתי לך, שמע הרעיון עבודה, ואיך שראו אותו הבינו שבאמת הוא מאוד בוגר ויש לו את כל הכישורים להיות ביס"מ. ליס"מ זה יחידה סיור מיוחדת, מי שמכיר או מי ששמע, זו יחידה בעצם של לוחמים שמגיעים למשטרה, והמטרה שלהם בעצם זה להילחם ממש, כי הוא לא שוטר סיור רגיל, אלא מישהו עם הכשרה אחרת. אנחנו בבית קוראים לו רמבו. רמבו. אוקיי? הוא מאוד מאוד אהב נשק בואי נשאר, זה הרצאה של בנים, נכון? הוא היה מאוד מאוד מעורב ביחידת יס"מ שלו, כי רני היה הכי צעיר שם אומנם, אבל הוא פשוט מאוד כל הזמן דאג להיות חבר של כולם. היה אכפת לו מהילדים הצעירים, היה אכפת לו מהמבוגרים, היה אכפת לו ממש מכל מיני אוכלוסיות, כי עניין אותו באמת להיות נעים, להיות נחמד, לתת טוב לאנשים, להעביר משהו שהוא טוב. כל הזמן הוא אומר לי, אמא, את יודעת שאני פשוט אוהב אנשים. במשטרה, בקורס של השוטרים, הוא קיבל איזשהו תפקיד להיות פעיל חברתי בקורס עצמו, והם מצאו פשוט בחור מבוגר, ניצול שואה מבית שמש, ובמשך תקופה הם היו ממש קיצצו לו את הבית וסידרו לו את הבית, ורק אחרי החטיפה אנחנו הבנו שרני היה איתו בקשר כמעט כל יום שישי, היה מתקשר אליו לשאול מה שלמה, אם הוא צריך משהו. בחגים הוא היה שולח לו מתנות, והוא לא חייב, פשוט הרגיש כנראה צורך. מאוד מהר, ביחידת היס"מ יש יחידת אופנועים, שהיא בעצם יחידה של המבוגרים יותר, של הבוגרים יותר, כאלה שיש להם יותר זמן בתוך היחידה, כי להיות שוטר על אופנוע זה ממש לא פשוט, צריכה פה להיות המון אחריות. אגב, בגלל שזה גם הרבה יותר מסוכן מאשר רכב. בדרך כלל הם מרכיבים על האופנוע עוד רוכב, אז זה מתחיל כאילו כנרכב, ואחרי זה כאילו כנועד, אבל בגלל שהוא היה מאוד, יאללה, הוא הבן שלי, מאוד מוצלח, מאוד, כן. אז שמו אותו ישר כאחד שמרכיב, וזה היה הפוזה הכי גדולה שלו, הוא הגיע הביתה עם הבן שלו, כן? כל השכונה הייתה שומעת, אבל הוא היה ממש גבר. כן, זה החבר'ה שלו, זה הצוות שבעצם יצא איתו לסוואנה ב7 לאוקטובר, אנחנו
נגיע לשם, אבל תזמינו את הסיפור. כל תמונה שלו תמיד מחייך, נכון, לא תראו אותו כועס או כעוס, או תמיד עם החיוך אני אומרת החיוך הדבילי, אבל כן, תמיד חייך. יכולה להמשיך, וגם כן זה הצוות שלו, גם אהב לשתות, לעשות כל מיני שטויות. זהו, זה שיר שברגע שבעלי שומע אותו, הוא פשוט מתפרק. מכיר את השיר הזה? היא לא שמעה על העמוד של רן, כן? זה סרטון לדעתי. זה סרטון, נכון? לא, הקודם זה סרטון. זה סרטון בעיקרון, אני לא יודעת כמה זה כאן לא עובד כסרטון, אבל רן היה ילד מאוד מאוד חזק. מאוד חזק. כשאני מדברת על חוזק, אני מדברת על משהו פסיכי. ובאמת הוא הצליח, הוא התערב עם אח שלו הגדול, אומרים שהוא גם שוטר, וקשר אותו עם 5 אזיקונים, זה ממש... הוא באמת, באמת עם כוח פיזי, ואני לא סתם אומרת את זה, כי תכף אני אחבר אתכם למה, אבל הוא אחד האנשים הכי חזקים שאני מכירה, גם נפשית, אבל גם מנטלית. זהו, אנחנו מתקרבים ל7 באוקטובר, בתאריך הזה שבועיים לפני, קצת לפני יום כיפור. רן היה גם רוכב שטח על אופנועים. הוא החליט שהוא רוצה לצאת עם החבר'ה שלו לטייל, זה היה שישי בבוקר. אנחנו ככה מתארגנים, להתעורר, הוא כבר ב7 היה בחוץ. בסביבות 9 בבוקר אנחנו מקבלים טלפון עם הלו, ישר הבנו, אוקיי, מה קרה? נפלתי. אוקיי, מפנים אותי לבית חולים עם האמבולנס. טוב, אנחנו הולכים לראות. בקיצור, הוא פרק את עצם הבריח. אם אתם רואים פה את התמונה, אתם רואים את הצ'ופצ'יק כזה שעושה כזה? אז כן, זה היה שבועיים לפני 7 באוקטובר. הוא פרק את ואז לקחנו אותו לבית חולים, ושם היה איזשהו רופא, כנראה לא ממש מצלח, שהסתכל על זה ואמר לו, תקשיב, זה יעבור לבד. זה ייכנס בחזרה, זה יעבור לבד. ולא היינו רגועים עם הפסיקה הזאת, עם הקטע. וביום שישי בצהריים, בערב, גיסתי אומרת, יש עוד רופא, לך אליו, הוא גם פה במיתר, רק שיראה, רק תסתכל. ואותו רופא מסתכל עליו ואומר לו, וואו, אתה צריך ניתוח. אז הוא אמר, כן, אבל בסורוקה אמרו לי, הרופא אמר לי שזה יעבור לבד. אז הוא אומר לו, מה נראה לך? היית בשיפה? לא נראה לי שהיית בסורוקה. אז תכף נחבר את השיפה גם. ב7 באוקטובר אנחנו מתעוררים כמו כולם, אנחנו שומעים את הפיצוצים, באמת היה פיגוזים, אני לא יודעת אם שמעו את זה כאן, אבל אצלנו זה פשוט היה נורא. הרגשנו, הבנו שיש כאן משהו, יש פה אירוע אחר, יש כאן איזשהו באמת מבטרים עצומים של רעש, ואתם מבינים כאילו שמשהו קורה, ממש הבנו שמשהו קורה, לא הבנו מה, אבל הבנו שזה באמת קצת אחרת. זה היה 6:30 ואני מהירה את בעלי ואני אומרת לו, קום, כאילו קורה משהו עוד מעט, תראה דקות, אני ממש מרגישה. ירדנו למטה, אנחנו גורמים בבית מדרגות, ירדנו למטה, היה לנו את שירה ורני באותו יום חזר מיום הולדת של חבר שלו. כמובן שאני אחבר אתכם, שכחתי להגיד, אבל אותו רופא שטיפל בו אמר לו שהוא חייב לעשות ניתוח, והוא קבע את הניתוח ל9 באוקטובר. הוא היה צריך להגיע לאסותא באשדוד ולעבור את הניתוח. ובינתיים הוא היה בחופשת מחלה בבית, כמעט שבועיים, עד 7 באוקטובר. ואז הוא באמת יצא עם חברים, בשעה 6:30 אנחנו מהירים, אותו ואת שירה, יורדים למטה לקומת המרתף שלנו, שם יש מקלט, פותחים את הטלוויזיה, רני נכנס למיטה, ופתאום, ממש ככה, 6:41 על השעון, שתבינו כאילו את הדקות, הוא מתעורר, מתרומם, עולה למעלה לחדר שלו,
אולי 3 דקות, אחרי 4 דקות בערך, חוזר יורד למטה, לבוש מדהים, ואומר לי, אמא, קיבלתי פקודה, המשטרה הוציאה פקודה שנקראת פרש פלשת. פרש פלשת זאת פקודה שאומרת שיש חדירה של מחבלים לארץ. זאת פקודה שבעצם כל השוטרים התאמנו אליה המון זמן, מאותו רגע, מאותו יום שהוא התגייס למשטרה. ואז אבא שלו אומר לו, אבל רני, הכתף, ראיתם איך היא הייתה? אז הוא אומר לו, אל תדאג, סליחה, זה היה כתף ימין. הוא אומר לו, אל תדאג, אם תסתכל, אני יכול לדרוך את הנשק, אני יכול להזיז את היד. אני לא משאיר את החברים שלי ולכם לבד, לא יקרה. הסתכלנו עליו ככה, ואמרנו, אתה בטוח? ואמרנו, אל תדאגו, אני אנהג, אני אשמור על עצמי, אל תדאגו. וככה הוא יצא עם הכתף הפרוקה, מחכה לניתוח שאמור להיות ב9 לחודש, שזה כמה ימים אחרי. הגיע לתחנה שלו, זה התחנה שלו בבאר שבע, ממש כאן. זה לא התמונה של אותו יום, כן? אבל זה ממש, זה התחנה. שם הם הצטוותו 7 לוחמים, הם עלו על סוואנה, שזה רכב משטרתי, והיו אמורים להגיע לאזור אורים. רק כדי להסביר לכם מה קרה במשטרה. המשטרה, יש לה מוקד 100. מוקד, זה לא כמו בצבא שאנחנו כאזרחים לא יכולים להתקשר לשם. אבל מה שקרה במוקד 100, הם קיבלו מאות אלפי טלפונים, כאילו מזרחים שגרים בעוטף, בשדרות, בקיבוצים, בכל מקום כאילו שהיה שם, ואותם אזרחים פשוט צעקו וצווחו, זאת אומרת, ביקשו עזרה. אנחנו מתקפים, יש פה יריות, אנחנו שומעים, אנחנו רואים, ופשוט המשטרה בתוך שניות הבינה שיש פה איזשהו אירוע מאוד גדול, ולכן היא הפעילה את הפקודה שנקראת פרש פלשת. זאת אומרת שמי שקפץ בעצם ב7 לאוקטובר קודם היו השוטרים, הם אלה שבעצם בלמו בשלב הראשוני את החדירה הזו. כדי שתבינו, זאת אומרת, מה שהיה צריך להיות, הפקודה הזאת שנקראת פרש פלשת, היא בעצם פקודה שמדברת שהשוטרים הם בעצם החגורה השלישית. קודם כל יש את החגורה הראשונה שזה הצבא, אחריה זה כיתות הכוננות, ואחריה זה המשטרה, שבעצם הייתה צריכה לסגור את הכבישים, ממש ככה, לנתק כאילו בין האזרח לבין זה לא מה שקרה ב7 לאוקטובר, אם אתם מבינים. ב7 לאוקטובר השוטרים פשוט נלחמו עם המעט נשק ותחמושת שהייתה להם. אוקיי, אתם רואים את הבחור הזה? קוראים לו גיא מדר. זוכרים? הם היו על הסוואנה 7 שוטרים. הם עוסקים לכיוון קיבוץ אורים. בצומת צד, עוצר אותם הבחור הזה, הוא לא היה מדהים, הוא היה אזרחי, נכון שהוא דתי. הוא היה אזרחי, הוא פשוט שמע והבין. גיא מדר באותו תקופה היה סגן אלוף, הוא היה המפקד של הקצר הבדואי, שזה איזושהי יחידה שהייתה שם. והוא עצר את הסוואנה של רני, ואמר להם, תקשיבו טוב, אתם לא ממשיכים בכביש הזה, הכביש הזה זה כביש של מרחץ דמים, יש המון מחבלים שם, ויש המון ירי, אתם עוצרים כאן. והם באמת עצרו את הרכב, ירדו ממנו, ואז פתאום חולף רכב שמגיע מאזור בארי לאזור קיבוץ אלומים, ואיך שהוא חולף אותם, הם קולטים שיש להם סרטים של הנוח'בות על הרצח. ואז בתוך שניות הם מתעשתים והם ממש מתחילים לראות על הרכב הזה, כי הרכב הזה ממש חולף אותם. הם מצליחים להרוג את הנוסעים, אבל הנהג כנראה נמלט. ואז מה שקורה, רני עולה על הרכב של גיא מדר, כי הוא רואה את גיא נכנס לתוך האוטו, והוא אומר לעצמו, מה הוא יעשה לבד אם הוא נוהג? איך הוא יכול לרדוף אחרי האוטו הזה? מישהו צריך כאילו להיות איתו, הוא פשוט עולה. אגב, זה אחת הטעויות כאילו שהוא עשה, מבחינתי, כן? כי לא עוזבים את הצוות שלו, מצד שני הוא לא רוצה לעזוב את גיא מדר לבד, סתם לא. הם עלו על הרכב הזה, הרכב המשיך וכנראה מישהו אחר תפס אותו, ואז גיא ורני נעצרים בתחנת דלק הזאת שנקראת סונול, בצומת
צד, ושם הם מבינים שיש המון חברים או אזרחים שברחו מהמסיבת הנובה והגיעו ממש לתוך התחנה, והם מתחילים לעזור להם. עכשיו אתם רואים את התמונה הזו, זו תמונה יפה, אני אסביר לכם למה. באחד ההרצאות שבעלי נתן, גם כן באחד האולפנה, זה היה ישיבה, הוא מספר את הסיפור, ואז ראש הישיבה אומר, רגע, בצומת צעד, אחיינית שלי הייתה, הבת של אחי. אתה חייב לשלוח לי את התמונה, אני חייב לשאול אותה אם היא ראתה את רני. ובאמת הוא שולח את התמונה, והאבא חוזר אליו, ואומר לו, מה יש לך? זו הבת שלי. השיער של הבחורה שנמצאת שם, זה השיער שלה. מסתבר שרני טיפל בה, היא הייתה פצועה, הוא טיפל בה, ובעצם עזר. יתרה מזאת, היא מספרת שהיא בעצם גם חברה של הבת שלי, של שירה. תראו כמה קשרים. אבל היא לא ידעה שהשוטר שטיפל בה זה בעצם השוטר היחידי שכתוב. זה עדיין תמונות מתחנת הדלק, שימו לב השעה, זה 7:40. מכאן הם מגיעים בעצם. מצומת צעד, הוא מקבל טלפון, כשהוא נמצא בתחנת דלק, הוא מקבל טלפון מהחבר'ה שלו, שאומרים לו, רני, אנחנו חייבים עזרה. יראו עלינו RPG, הרכב שלנו עולה באש, משהו קורה פה, אנחנו חייבים עוד תגבורת, תבוא, נגמר לנו את התחבושת. רני אומר לגיא מדר, יאללה, חוזרים בחזרה. איך שהם חוזרים בחזרה, הם נקלעו למערב. יראו עליהם, ברגע שיראו עליהם, הרכב המשיך בדיוק לאותו מקום שגיא מדר אמר להם לא להגיע. הם קיבלו המון כדורים, הרכב באיזשהו שלב מסוים נעצר, גיא מספר לנו, בטח תבינו איך. הוא אומר, פתאום אני שומע, איי! ואני מסתכל, ובאמת אני רואה בור ברגל של רני ממש בירך. רני קיבל כדור, אחרי כמה שניות גם גיא מקבל בקרסול כדור. הם פורקים מהרכב כי הרכב מפסיק לעבוד, מפסיק לנסוע, ויורדים, איכשהו מתפצלים. גיא מספר לנו שפשוט צמא, שאני רוצה לשתות. רני מוציא את השלוקר שלו, נותן לו מים, אומר לו, קח ותשתה. בוא נתחבא פה, היה שם ממש הסבייה של אקליפטוסים, כמו שאתם רואים פה בתמונה. אבל גיא אומר שלא יודע, משהו הביא אותו לרוץ למקום אחר, ומתפצלים. גיא רואה מרחוק איזשהו גמל מים, ומתיישב שם, ממש ב-300-400 הוא מזעדע עם הרגל הפצועה שלו, מגיע לשם. ממש על שדה בטטות, הוא משכב, ואני אעשה לכם איזשהו מסגרת קטנה, אבל אחרי 3 או 4 שעות בערך שהוא שם מדמם, עם כאבי תופת, צמא מאוד, הוא לא מבין את הסיטואציה, פתאום הוא רואה 2 רכבים של המשטרה, רכבי שטח כאלה של המשטרה, הוא מבין שזה מהכוחות שלנו, אחרי כמה שעות זה היה, הוא פשוט מתעורם עם הכוחות החלשים שהיו לו, ומרים את הידיים וצועק להם, פה. איכשהו השוטרים שהם באו עם הניידת היו בטוחים שזה מחבל, כי הוא היה לאזרחי, הוא לא היה לבוש, הוא היה לאזרחי, והם ממש מכוונים את הרובה כדי להרוג את המחבל. ואז פתאום מישהו קולט את הציצית של גיא, הוא אומר, חדל, הוא שלנו, הוא יהודי. אגב, הסיפור הזה רץ ברשתות, אנחנו גילינו את זה, הרכז מודיעין שהיה עם רני, גילה את זה כי הוא הבין שיש איזשהו קצין שנפצע, לא יודעת איכשהו זה הגיע, ואז הבינו שזה באותו מקום. ככה הגענו לגיא מדר. מאז, זה היה ממש בתחילת המלחמה, מאז, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל רוב החיילים שנכנסים לעזה, נכנסים לציציות, בגלל הסיפור של גיא מדר. רני מתחבא פה בשטח, עושה לעצמו חוסם עורקים. רגע, זה סרטון. רק תבינו בסרטון את הסיטואציה שהייתה שם. גו פה של המחבלים. אין סימון.
מגיע לאזור הזה, זה ממש האזור שהוא נמצא, איך אנחנו יודעים? כי נמצאנו שם קודם כל מידע של רני, והמון המון המון תרמילים, ממש כל התרמילים כאילו שהיו מסביב, זאת אומרת הוא ממש קיפץ ממקום למקום עם הרגל הפצועה שלו, ופשוט נהיה. מפה, כשהוא מגיע לאזור, החבר שלו שולח לו הודעה, לא משנה, לא נקרא את כל ההודעות, כי זה לא לעניין, אבל הוא אומר לו, נפצעתי, אז הוא אומר לו, אני בצדי הקרב, אבל תראה לי את עצמך, הוא עושה לו סלפי, ובאמת אומר, אל תגיד ההורים שלי כלום. תמשיך. זה עוד סרטון. שוב, גו-פרו של המחברים, ממש מתוך האזור זה בדיוק שסיפרתי לכם שהיו פה הרבה מחברים. זה בדיוק הדק שדורד ככה לאזור של קיבוץ הלאומי, אם אתם רואים. וואו, אתה תעביר את זה? לראות את זה. אבל מה שקרה בעצם זה שאנחנו יודעים לפי השטח שרני היה שם באזור בשעה 10:40. הבן שלי מתקשר אליו, בן הגדול שלי מתקשר, הוא היה בטוח שהוא בבית בחופשת מחלה, ושואל אותו, רני, מה אתה יודע על מיכאל איזמי, שזה עוד חבר שוטר שנהרג באותו יום באופקים? אני אומר לו, אני לא יכול לדבר איתך כרגע, אני באמצע קרב, תשחרר אותי. אומר לו, מה זאת אומרת? אתה בחופשת מחלה, אתה בבית, אומר לו, לא, אני באמצע קרב, תשחרר ונתק את הטלפון. עמרי היה גם באותו זמן, זאת אומרת, במשמרת בבאר שבע. הוא הבין את הסיטואציה, התקשר אליו עוד הפעם. זה כבר היה סביב השעה 11, ממש בין 5-7 דקות אחרי. ואני אומר לו, עמרי, אני באמצע קרב, אני כרגע לא יכול לדבר, הוא דיבר הרבה יותר חלש. הם מעליי, אני בסדר, אל תגיד כלום להורים. שחרר, תנתק לו את הטלפון. וזאת הייתה השיחה האחרונה מרני. כמה שניות אחרי זה, כמה דקות אחרי זה, כבר הטלפון לא ענה. באותם רגעים רני ניהל ממש קרב הגנה. הוא בחר לא להסתתר מתחת לשוחה הזאת של עצי האקליפטוס. הוא בחר להביא את האש אליו, וכך הוא בעצם בלם את הכניסה של המחבלים. הגיעו לשם 150 מחבלים. הוא בלם את הכניסה של המחבלים לקיבוץ הלאומים. קיבוץ הלאומים, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה קיבוץ דתי. השערים היו סגורים, אבל הם כן הצליחו להיכנס לתוך האזור של העובדים הזרים, והם ביצעו שם ממש משהו מחריד עם העובדים הזרים. הכוח של רני, הצוות שלו שהיה בכניסה לקיבוץ, ורני בעצם שהיה בצד המזרחי, בעצם בלמו יחד עם כיתת הכוננות של הקיבוץ, בלמו את הכניסה. מהמקום שרני נחטף, ואנחנו יודעים, שוב פעם, הוא גם שלח מיקום לצוות שלו, היה מודיע להם, מגיעים הטנדרים, הנה אלה מגיעים אליכם, תיזהרו. והמיקום הזה שהוא נמצא מהסביבה שלו, היו 14 מחבלים, 14 גופות של מחבלים, שהיום יודעים בוודאות שרני טיפל בהם בהגנה הזו. וכנראה שנגמרה לו התחמושת, הם פשוט מאוד חטפו אותו משם. אנחנו יומיים לא ידענו כלום עליו, חיפשנו אותו בכל בית חולים אפשרי באזור, אבל הוא לא היה שם. חשבנו שאולי נדע לו התעודה, אולי לא יודעים, אולי הוא אלמוני, אולי. ובאמת לא הצלחנו למצוא אותו. אחרי יומיים הגיע מישהי מהמשטרה, אמרה לנו, תקשיבו, ונתן קשר. היו גם הרבה אנשים שנהרגו כאילו באזורים, אז כל יום הוציאו עוד ועוד גופות משם, בניילונים, והוא לא היה שם. אז כל פעם אמרו לנו, זה לא הוא. אחרי שבועיים הגיעו שוב פעם, הפעם זה היה קצת יותר גדולה של שוטרים, קציני משטרה, ואמרו לנו, הוא לא פה. ואז בוודאות מוחלטת, הם הראו לנו איזושהי תמונה של האופנוע שלא רציתי שתראו, סרט. מחוסר הכרה,
ממש בבית חולים שיפה, מול בית חולים שיפה, אתם זוכרים את מה שקרה לו בכתף, שהרופא שאל אותו מה הייתה בשיפה, אז כן, הוא היה בשיפה אחר כך. רני הגיע לאיזשהו מוצב באזור זיתון, משם הוא נכנס תוך המוצב, לא יודעים מה קרה איתו מאז, היו השערות, חיפושים, לא יודעים. ב-30 לינואר הגיעו אלינו שוב פעם קבוצה אחרת, והודיעו לנו שלפי הערכות שלהם ולפי ועדה שישבה, הם החליטו לקבוע שרני לא בחיים. ולנו יש עדיין ספק, יש לנו עדיין תקווה. אנחנו כמשפחה מאמינים שהתקווה מתה האחרונה. בגלל שאנחנו יודעים שהוא ממש חזק, באמת ראיתם את החוזק הפיזי שלו. אנחנו מנסים למצוא איזשהו משהו חיובי קטן בסיטואציה הזו, ובאמת להשאיר לנו איזושהי תקווה שאולי כן קיבל טיפול רפואי במצב, ואולי כן שרד, ואולי כן מחביאים אותו עכשיו חזק, ואולי בעזרת השם הוא יחזור אלינו חי ובריא. וזה באמת אחד הדברים והשאיפות שלנו, ואיך רואים, התקווה הכי גדולה, אני חושבת של עם ישראל. אבל תמיד שואלים אותי ברעיונות או בכל מיני סיטואציות, איך את חזקה? איך את עומדת על שלך? איך את לא נשברת? איך את לא נופלת? וכל פעם אני מתמודדת עם השאלה הזאת, ואני באמת מנסה לחשוב איך באמת אני מקבלת את הכוחות האלה בעצמי. אבל הבן שלי אמר לי פעם, אמא, אתה יודע מה אנחנו חזקים? כי אנחנו גאים. כי רני הלך לעשות משהו שהוא רצה. הוא יכל בכל שלב לא להיות שם. בכל שלב להתחבר, אבל הוא בחר להציל ולהגן על המדינה שלנו. ולכן אנחנו צריכים להיות חזקים. אסור לנו להרגיש כאב. להראות כאב, סליחה. אסור לנו להראות כאב, כי זה לא מה שהוא רוצה. הוא רוצה שאנחנו נהיה חזקים ושאנחנו נדע ונספר את הסיפור שלו לכל מי שיוצא לשמוע. הוא גיבור. הוא גיבור. הוא לא הלך כדי לזכות בתואר הזה, הוא לא הלך כדי שאנחנו נגיד ונציג אותו כגיבור. הוא הלך כי זה באמת מה שהוא הרגיש. הוא הלך עם הערכים שהוא באמת האמין בהם. הוא לא היה שוטר סתם כי הוא רצה לעשות כסף, כי זה היה איזושהי עבודה טובה. הוא הלך להיות שוטר כי הוא רצה להגן על המדינה. ולכן אני אמא גאה ואמא חזקה. אז זה הסיפור. שאלות מסוימות. דיין? זה כמו אביה עכשיו. יאללה. איך קוראים לך? ספיר? זהו, באחת התמונות ראיתם שם איזושהי שוטרת שהם התחילו לצאת אבל הם לא ממש היו חברים, היא לא רצתה אותו, הוא לא רצתה אותה כזה. אבל לא, הוא גר איתנו בבית, הוא היה רווק. אני מניחה שאם הוא היה, יש לו עוד מעט יום הולדת, בן 27, אני מניחה שזה יכול היה להתקדם, אולי הייתה מישהי אחרת. עוד, תמצאו שאלות. יאללה. קוראים לך? איך? מעיין. לא מצא אותה עדיין, הוא לא בא לו בפנה לפגוש אתכם. רני רצה נורא זוגיות. הייתה לו חברה ושלא כל כך משתלם. כמו שאתם הבנתם, הוא אהב נורא ילדים ונורא משפחתיות. אצלנו גם הבית נורא חם, אנחנו מאוד מאוד קרובים גם כאחים. אבל הוא לא הספיק, אבל אנחנו מקווים שהוא יספיק. אבל בטח שהייתי רוצה, כל אמא הייתה רוצה שהילדים שלהם יסתדרו ומהר. איך? תגיד. וואי, זו שאלה במקום. אני אגיד לכם. את יודעת מה, אני אספר לכם עוד סיפור קטן עליו, ואולי נבין את הסיטואציה.
שנה לפני השביעי לאוקטובר, יש סדרה שרני נהג לראות, הוא חוזר הביתה מהמשמרות, נשכב ככה על הכורסה, שם ביוטיוב. אם אני לא טועה, הסדרה הזאת קוראים המאה. סדרה שסיפרה על שבויי ישראל בסוריה, טייסים שנשבו במלחמה בסוריה. והסדרה הזאת מתארת ממש אחד את כל הטייסים, את כל הסיפור שלהם. יום אחד עומרי הגיע הביתה ורואה את רני רואה את הסדרה, הוא אומר לו, מה אתה רואה את הסדרה העצובה הזו? כאילו, תראה קופה ראשית, תראה משהו יותר שמח. אז רני מסתכל עליו ככה ואומר לו, מה יש לך? אלה גיבורי ישראל. אלה גיבורי ישראל. צריך להצדיע להם ולראות אותם, לקרוא אותם בשמות. אני חושבת שמה שרני בעצם היה רוצה, קודם כל לדבר על אחדות, כי היה מאוד מאוד אכפת לו וחשוב לו הקטע החברתי. הוא נורא העריך אנשים שבכל צורה ובכל דרך. הוא תמיד אמר שהכל נמצא בראש, והוא הלך להילחם על המדינה, ואני חושבת שאחד הדברים כאילו שבאמת היו חשובים, זה תהיו טובים ותעשו טוב. וללכת לפי הרגש והלב, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב לו. כן? עוד? קוראים לך? נשאר? אנחנו משערים שכן, כי בסופו של דבר, כמו שהבנתם, רן נכתב מזירה. ממש מאמצע הקרב, הוא היה על מדים, הוא היה עם נשק, אגב את הנשק האישי שלו מצאו בקיבוץ בארי, בתוך תרמיל של מחבלים, אנחנו קיבלנו את הנשק. אנחנו בטוחים שחמאס לקח אותו, אגב מי שחטף אותו זה הג'יהאד, אבל זה לא משנה, זה כאילו מבחינתנו אותו דבר. הם חטפו אותו והוא החטוף היחידי של אותו פלוגה. אין לנו אפילו ספק שהם יודעים בדיוק איפה הוא נמצא. מהשיחות שהיו לי עם כל מיני שבים ששבו מהשבי, עם סגב, הוא סיפר לנו, במיוחד סגב, הוא סיפר לי שהארגון הזה הם מאוד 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 מסודרים, הם מוסמכים, כל דבר כתוב, כל דבר מצולם, זאת אומרת, אנחנו חושבים שהם חיים באיזשהו מדינה כזאת ישנה, אתם יודעים שאין בה כלום, מנהרות כאלה מגעילות, לא, ממש לא. הם היו מסודרים, הם מסמכים, הם מוחשבים, כל דבר שם היה רשום, הם פשוט היו מאוד מאוד חכמים. אנחנו פשוט חשבנו שהם טישים. אין לנו ספק שהם יודעים איפה הוא נמצא. פשוט מחזיקים אותו. יש שתי תיאוריות שאומרות, הקטע החיובי והתקווה הגדולה שאולי הוא חי ובאמת הם מסתירים אותו כדי להוציא אותו אחר כך ולסחוט מאיתנו יותר. או שהוא באמת נמצא אצלהם, אבל הם מחכים לרגע הנכון כדי להוציא אותו. כן. רגע, קולה. איך? ירד? וואו, ממש לא. אני חושבת שאנחנו מרגישים שהתמיכה היא כל כך גבוהה. אני חושבת שזו פעם ראשונה שיש קונסנזוס מוחלט. זאת אומרת, יש באמת משהו שאין לנו עליו ויכוח, כולם רוצים שרני יחזור. וזו פעם ראשונה שזה עובר, שמאל, ימין, חילוני, דתי, כולם מתפללים וכולם רוצים שרני יחזור הביתה. ודווקא היום אנחנו כן מרגישים את הכוח שיש לאנשים, זה כוח עצום, תבינו. אנחנו מקבלים חיבוקים מכל מקום אפשרי, איפה שאנחנו לא הולכים. אנחנו מקבלים הודעות, מקבלים קטנות, שורות שילדים כותבים, שבתי ספר, מכיתות שלמות, מאנשים, ביום שישי זה בכלל אצלנו כמו איזושהי תהלוכה של אנשים שמגיעים גם מהאזור שלכם, אלינו הביתה עם עוגות ועוגיות ולפעמים דברים קטנים. אנחנו באמת לא זקוקים כאילו, אבל אנחנו כן זקוקים לחיבוק הזה, וזה כאילו כל כך מרגש אותנו כל פעם מחדש להבין שבאמת אנחנו עם אחד בסופו של דבר, גם אם אנחנו חלוקים על הרבה דברים, אבל אנחנו באמת אחד בשביל השני.
ואני חושבת שהיום אסור לנרמל את הסיפור הזה של רני, לא בגלל שזה רני וזה הבן שלי ויש לי איזושהי... אלא בגלל שאנחנו כעם צריכים להבין שאנחנו צריכים לעמוד כולנו ולהחזיר אותנו, כי זה המטרה שלנו כעם. כי אנחנו צריכים את הפצע הזה לסגור כדי להבין, באמת, אנחנו 11 שנה חיינו בלי גודל ושאול. ובאמת היה לנו פצע מאוד מאוד גדול הרבה שנים. והפעם אנחנו באמת מקווים שיש את ההזדמנות גם להביא את רני, ואסור לנו לוותר, כי ככה אנחנו בעצם כאומה, כאנשים, איך אומרים, נוכל להתאחד ולהרים את עצמנו למעלה. עוד? זהו? המטרה שלא ילכתי. טוב, תודה רבה לטלי. תודה רבה לרני, שלימד אותנו בחייו, בבחירותיו, בדרכך, איך סיפור פרטי הופך להיות סיפור לאומי, ואיך המשפחה היא באמת הופכת להיות כבר המשפחה של עם ישראל. סיפור גדול של ערכים ושל משמעות ושל בחירה ושל שליחות ושל רצון להועיל ולהשפיע טוב. אפילו שרני לא נמצא איתנו, ממש נמצא איתנו, אנחנו לוקחים את זה איתנו ואלינו ומקווים שהמעטפת הלאומית הגדולה שסיפרת עליה ובתוכה המעטפת הקטנה שלנו תרגישו אותה כחלק מהסיפור של המשפחה שלכם. על המאחלים, ובזה נסיים בתפילה משותפת ביחד על כל אחינו בית ישראל, ומאחלים לעצמנו שפדויי השם ישובון ובאו ציון בלנה במהרה בימינו, אמן ואמן.
בגבורה, בעוצמה ובשמחה, בגבורה של ישבו. שלום?